ככה, מה שמצדיק יותר מכל, את הבדידות, את הייאוש הגדול, את הנסיעה המוזרה בעול, הבדידות הגדולה והייאוש הגדול, היא העובדה הפשוטה, החותכת, שאין לנו בעצם לאן ללכת. בלילות בהירים האוויר צונן, ולפעמים בלילות מואבים גם כן. ויורד גשם, ויש חמסינים, וגופות יפים, וגם פנים, שאיתים מחייכים, ואיתים לא, לפעמים בגללה, ולפעמים בגללו. העובדה הפשוטה החותכת, שאין לנו בעצם לאן ללכת. הנוף הוא פשוט חסר ארפילים. מלאכים בסולם לא יורדים, לא עולים. לפעמים שונאים, לפעמים אוהבים. יש מעט ידידים ובעיקר אויבים. אבל יש תשוקה חזקה לזרום. רק גופנו זקן מיום ליום. העובדה הפשוטה החותכת שאין לנו בעצם לאן ללכת. מה שמצדיק יותר מכל את החלום, את הייאוש הגדול, את הידיעה שאין שום הצדקה, ואת חיפושה מחדש כל דקה, כל דקה, העובדה הפשוטה, החותכת, שאין לנו בעצם לאן ללכת.